כפר אומנים, אין הוד. זה איפשהו מפעל קבוצתי. האם אתה מאמין באומנות קבוצתית או אינדיבידואליסטית? ברגע הזאת, כשבניתי את זה, האמנתי בכוח של עבודה קבוצתית. וגם התחלנו בהצלחה איזושהי. היום אני חושב שכל אחד קצת פיזר את עצמו לאינטרסים פרטיים. וזה טבעי בזמן המלחמות והקושיים שחיו לאומנים. אבל אני החלטתי לא לעשות יותר אין הוד. ואמרתי תמיד, זה הפעולה הדדאיסטית היחידה והאחרונה שאני אעשה. כלומר אין הוד זה פעולה דדאיסטית. כן, לפי דעתי זה פעולה חברתית, דדאיסטית ומיוחד בשביל ישראל. אני יכול לקבל את זה.